עד עכשיו שיחקנו קצת, קוקטיילים נחמדים, קוקטיילים שהם בעצם יותר מתאימים לצהריים, איזה סוג של פארטי כזה, קיץ וזה. תעלה. אני עולה. תעלה. זה קוקטייל שאתה תאהב בטוח. לקח אותי למקום שאני אוהב לחייך. אנחנו המזרחים אוהבים אניס. קוקטייל הבא יהיה על בסיס פרנו. גם בשתייה יש גזענות. מה אתה אומר? אם אתה בא לבר ואני הברמן שלך, אז קודם כל אני שואל מאיזה דעת. מי שרואים אותי ישר מתאים לי בוט קרדבול, לא עשיתי כלום, עכשיו בוט קרדבול. אז רגיל אני לוקח לימונים, אחר כך סירופ לימון. אבל שמת לימון, אז למה גם סירופ לימון? זה יהיה טיפה יותר מתוק. 20 סיסי של סירופ שקדים. ורוזט, נכון? שקדים? כן. אני חולה על זה. שום גם מדבר גלידות ו... באמת שזה נהיה. לא סדר. עכשיו אני... מיץ שקדים, בכלל קורא זה מיץ כוח, מים ועמיץ שקדים? יאללה, תקטוש. ואין בעיה שנשאר עם כל הגרעינים, כי במטבח אני לא מסכים להם, לא משנה מה יהיה, הם חכה. אתה רוצה שנוציא אותם? לא, אני שואל אותך, אתה... מה אתה רוצה? בקורון אין בעיה לאנשים. לא, תשאיר, בסדר. זה כאילו קטע כיפי כזה ששתם פתאום בעלך איזה אחד כזה, מי זה כזה, אני... זה נחנק, ואז הבא הוא מנסה לקחת. חם לוקח, כוס מלאה, שמנו את הפרנות, תראה איזה צבע יפה יש לו. רוב הקוקטיילים שאנחנו מכינים באייבול, אנחנו מנערים אותם על מנת שהם יתערו בזבוק. הופה, יש לנו קוקטייל. מחיה. מחיה, יפה. למה זה מתאים? לאיזה זמן? ליוון בעיקר, שאתה יושב על פרגולת עץ, על רסל, שתי בלונדינים שעושות ככה. אלה שעובדים, לא נוסעים ליוון, זה קוקטייל של צהריים? של צהריים, גם ערב. זאת אומרת, גמרנו פה חצי בר רק בצהריים, עוד לא הגענו ללילה בכלל. לא, הכל תלוי בבן אדם. ואני שותה את זה בלילה. טעים לאללה. פרנו, לא יכול להיות טעם מפרנו. בשילוב עם הרוזטה מצוין. אני הייתי לוקח את זה איך שזה, מכניס למכונה של גלידה ועושה סורבה. באמת, ומגיש את זה עם הקוקטייל.